כל המאמרים שיש על שוויאס, הנקודה המשותפת של כל המאמרים היא, שתוירה זה לקוס. אני לא אסנה תוירה, זה מה שהתחדש עם התוירה. יש מסבירים את זה בכמה אופנים, אבל בכולם, כי מה היה במתוירה? רואה שם גיל הלקוס. כל שויפר, כל המרכובה ירדה, רכב הלוקים בריבסיים אלפשינום, כשמובב במדרושים, יש שם גיל הלקוס עצום. ולכויר חלק מהנשיא הסדיבת דברים מאוד פשוטים, אבל עיקר שלמד נטויר זה הגיל הלקוס שהיה. ודוש כזה עברת, הרב מבית זה בלכתסיך, זה יום פן חלקל. למד נטויר, הוא ניגל את הטויר בניסטר, בניסטר את הטויר הוא בניגל. כי ניגל את הטויר הוא בניסטר, כי סך הכל לא יש שם הסרס הדיברס, וכל הטויר הוא שם בתכלס ההלם, בתכלס הרמס, ואחר כך, כל הפירות, ואחר, יש כל פה, בקיסר, וכל הוא בניסטר שם. אבל ניסטר הוא בניגלר, יש שם גיל הלקוס, כל הניסטר, כל הפנימס, כל הגיל הלקוס, זה היה בניגלר. אז הניגלר הוא בניסטר, אבל ניסטר הוא בניגלר.